שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתא, תוכנית בה אנחנו לומדים יחד את הלכות השבת, גם כיצד ליישם את ההלכות הקשורות לשבת, כיצד לעבור את השבת בצורה טובה ובטוחה שלא נקשר חלילה באיסורי שבת, וגם קצת סיפורים מגדולי ישראל, מה אנחנו רואים שהשבת תרמה ותורמת לנו באופן אישי לכל אחד ואחת מאיתנו, גם מבחינה רוחנית וגם מבחינה גשמית. אנחנו עוסקים בדיני בורר, והיום נדבר על הנושא של מיון משחקים. כידוע שדיני בורר זה לא רק באוכלים, אלא גם בדברים של כלים וספרים ומשחקים, גם יש בורר. וצריכים לדעת, כשבאים לשחק עם הילדים, האם מותר למיין את המשחקים לפני המשחק, תוך כדי המשחק, אחר המשחק, איסוף המשחק, איך אנחנו מסתדרים עם הנושא של בורר במיון משחקים. כיוון שאנחנו יודעים לפי כללי בורר, אדם צריך לקחת את מה שהוא רוצה ולהשאיר את מה שהוא לא רוצה, ולא הפוך. אסור לאדם להוציא את מה שהוא לא רוצה. אז כאמור, לפני המשחק, כשבאים עכשיו לסדר את המשחק, מותר למיין את הקלפים או את המשחק, כל משחק לפי עניינו, כדי לשחק. כי כזה צורת המשחק, אם לא נמיין ונסדר את המשחק לפני שמתחילים לשחק, לא נוכל לשחק. נגיד יש קלפים, אז צריך לחלק לכל אחד קלפים מסוימים. או שחמט, שש, בש, דמקה, דברים כאלה, צריך למיין את הדברים לפני כן, כדי לדעת לחלק לכל אחד מה שצריך לקבל. זו צורת משחק נורמלית. כמו שמותר לאדם לאכול, מותר לאדם לשחק. זה מותר. תוך כדי המשחק, אם יש כל מיני קלפים או כל מיני חפצים שבמהלך המשחק צריכים להוציא אותה מהמגרש של המשחק, צריכים להוציא אותה מהמשטח, מותר. למה? כי זה צורת המשחק. אם לא נוציא אותה מהערימה, לא נוכל לשחק. זאת צורת המשחק, זה מותר. אפילו שזה פסולת בתוך אוכל, זה מותר. כמו שמותר לאדם לקלף פרי, למה? אי אפשר בעניין אחר, כך דרך אכילה, כך אוכלים פרי, מקלפים אותו. אפילו שזה פסולת בתוך אוכל. זה כתוב מפורש בסוף סימן של כ"א, שמכיוון שכך צורת האכילה של הפרי, הרי שזה נידון כצורת אכילה ולא כצורת מלאכה, גם פה זה צורת המשחק. לאחר שסיימנו עם המשחק, רוצים עכשיו למיין את המשחק ולהכניס אותו למקום? זה אסור. המיון פה זה לא מיון לצורך. זה לא מיון שאנחנו ממיינים ומשתמשים בשעת המשחק, כמו שדיברנו על המיון הראשון והשני, אלא זה סתם מיון לסדר כל דבר במקומו, כדי שבפעם הבאה, עוד שעתיים, שלוש, יומיים, ארבע, נשחק במשחק, יהיה לנו מוכן ומזומן. זה אסור. זה מיון שלא לצורך לאלתר, זה מיון לא כדי לשחק מיד, זה אסור. מיון רביעי שיש לנו, ישחקו ילדים במשחקים בשבת, בסלון ובחדרים, והתקבצה ערימה של משחקים במקום אחד. המשחקים מעורבבים. יש שם לגו, ויש שם קלירס, ויש שם קפלה, ויש שם פאזלים, הכל התערבב למקום אחד, ועכשיו רוצים למיין את זה. הלגו למקום, והקפלה למקום, והקלירס למקום, והפאזל למקום. האם מותר לעשות כזה דבר או אסור? אסור לעשות כזה דבר. למה? כי זה מיון לא להשתמש. כל מה שהתירו לאדם למיין ולהשתמש, זה רק כי הוא משתמש לאלתר, משתמש מיד. הוא מוציא אוכל מתוך פסולת, הוא מוציא את מה שהוא רוצה כדי להשתמש לאלתר. אבל פה אתה הולך ואתה ממיין דברים. אתה הולך ואתה ממיין דברים שאין דעתך להשתמש בהם לאלתר. אז אם זה דברים קטנים, ודאי שזה אסור. אם זה דברים גדולים, אז יש מקלים בדבר ואומרים שמכיוון שזה דברים גדולים, ואני ממיין את זה בשביל המשחק הבא, והדברים הללו כולם שווים בעיניי, אין פה פסולת ואוכל, אז יש פוסקים שמתירים בעניין, ומי שמקל כמותם יש לו ממש שיסמוך. ויש הרבה פוסקים שמחמירים, ולכן עדיף להשאיר את הכל בערימה, או להכניס את הכל בערימה לארון ולסדר במוצאי שבת. אבל כשמדובר בדברים קטנים, זה ודאי שאסור למיין ולסדר, אלא אם כן, כמו שאמרנו, הסידור והמיון הוא לצורך משחק מיידי, רק בכזה אופן זה מותר. ככלל צריך לדעת שמשחקים בשבת אין דינם כמוקצה, הם לא מוקצה, אפשר לשחק עם הילדים, גם הגדולים יכולים לשחק בינם לבין עצמם. השבת זה זמן מעולה, זמן איכות מעולה, בשביל להיות קרובים לילדים ולקרב את הילדים אלינו. כל השבוע, כל אחד עסוק בעבודתו, בלימודיו, כל אחד עסוק בענייניו, לא מצליחים כל כך להגיע לילדים. בשבת יש לנו זמן של איכות. להגיע לילדים, גם בשולחן שבת, על ידי שירי שבת, לשמוע את הילדים בהם למדו, וגם לשחק עם הילדים, אין בזה דין של מוקצה, וזה בסדר גמור, וצריך לנצל את הקשר הזה, כי זה דבר שנותן חום ואהבה לילד למשך כל ימות השבוע. איך אמר לי אבא? אמר לי אבא פעם אחת, אם אני משחק עם הילד שלי משחק אחד של שחמט או שש בשבת, אחר כך הוא לומד איתי שעה שלמה ברצף, בלי עומר ובלי דברים, לא צריך לשכנע אותו, לא צריך ללחוץ עליו. אבל אם לא, אז הקשר הוא קצת יותר עופף, וכל הזמן צריך לדבר וללחוץ, אז לכן צריך לנצל את השבת, להתקרב לילדים באהבה, באחווה, לא לנצל חליל את שולחן שבת להערות לילדים. שולחן שבת זה לא בית משפט. לא מהירים בשולחן שבת לילדים, הערות להשאיר לזמן יותר מאוחר.
עוד הלכה מאוד מעשית בנושא בורר, בצוי שיושבים ואוכלים, ואדם יש לו בצלחת איזה דבר מסוים שהוא לא אוהב, והוא רוצה להוציא אותו כדי לתת אותו לחברו. למשל, הילד יש לו סלט בצלחת. בסלט יש גם בצל, הוא לא אוהב בצל, זה מאוד מצוי אצל ילדים שהם לא אוהבים בצל. אז אם הוא לא הציל לו את הבצל מהצלחת, הוא לא יאכל את הסלט. אסור להוציא את הבצל מכיוון שבבצל הוא לא מעוניין. אז זה נחשב פסולת, אפילו שהבצל הוא אוכל, אבל כיוון שהוא לא מעוניין בו, הוא נחשב פסולת, זה כתוב מפורש בסימן של י"ט סעיף ג', ודיברנו על זה בעבר, שגם שני מיני אוכלים נחשבים פסולת ואוכל, מה שהוא מעוניין זה אוכל, ומה שהוא לא מעוניין זה פסולת. אז אבא אומר לו, אין בעיה, אני אקח את הבצל בשבילי ואני אוכל אותו. או לחילופין, הילד יוציא את כל הבצל לצלחת של האבא, והוא אוכל את הבצל, האבא אוהב בצל. האם מותר לעשות כזה דבר בשבת או אסור? או הביאו לילד בתוך צלחת אפונה, ואורז ואוב ובשר. הילדים מפונקים. אם יש בצלחת משהו לא רוצה, הוא לא אוכל את כל הצלחת. אז את האורז ואת האפונה הוא לא רוצה, הוא רוצה לסלק בצלחת, הוא רק את האפונה רוצה לסלק. אם לא, הוא לא אוכל, אבל אסור להוציא. זה בורר. אז מה עושים? מוציאים את זה לצלחת של האבא, לצלחת של האמא. אף על פי שעיקר המטרה באמת, זה כדי שהילד יישאר לו בצלחת רק את הדברים שהוא אוהב. אבל מכיוון שאת האפונה שהוא מוציא, את הבצל שהוא מוציא, הוא מוציא את זה לצורך האבא או לצורך האמא, כדי שיוכלו, זה גם נקרא אוכל מתוך פסולת, זה גם נקרא שאוכלים את זה. אוכלים את זה לאתר זה מותר. לא סתם לזרוק לצלחת המרכזית ומי שיוכל יוכל. אם בוודאי שיוכלו זה בסדר. אבל אם זורקים לצלחת מרכזית, אולי יוכלו, אולי לא יוכלו, זה לא בסדר. אלא לתת את זה למישהו במטרה שאותו פלוני יוכל את הבצל. במטרה שאותו אישה, אותו ילד, אותו אח, אותו אחות, יוכלו את האפונה ואת האורס, ואז בכזה דבר זה מותר, כי כפי שאמרנו, זה נקרא בורר לצורך אכילה וזה מותר. עוד נקודה מעשית בנושא של בורר, נקודה מאוד מעשית, גם אצל הגדולים. מצוי שמגישים לאדם צלחת חמין. צלחת חמין מלאה. יש שם ביצה, יש שם תפוח אדמה, יש שם חיטה, יש שם עוף, יש שם בשר. צלחת מלאה. הוא רוצה את הכל, הוא רוצה לאכול את הכל. אבל הצלחת כל כך מלאה, אז צפוף לו. חופש האכילה והעבודה לא נמצא שם בדיוק. הוא עכשיו רוצה פשוט להוציא את העוף ואת הבשר מהצלחת לצלחת אחרת. לאכול את הביצה, את התפוח אדמה, את החיטה. לגבור לאכול את העוף ואת הבשר, כי כמות שהם ככה בצלחת זה מאוד צפוף ומאוד לא נעים לאכול בצורה צפופה וגם זה יכול להטיז על הבגדים רוטב וכדומה. הוא כעת מעוניין בביצה ובתפוח אדמה ובחיטה, לא בעוף ובבשר. אבל הוא מוציא את העוף ואת הבשר כדי לאכול אותי מיד אחרי הביצה ותפוח אדמה. האם זה מותר או אסור? האם אני אומר שמכיוון שעכשיו בחמש דקות הקרובות אתה לא רוצה את העוף ואת הבשר, זה נידון כפסולת? והרי אתה מוציא פסולת מתוך אוכל, וזה דבר שאסור, כמובן בסימן של י"ט סעיף ג', או שנאמר, שמכיוון שסוף סוף את שניהם אני אוכל בסעודה, גם את זה אני אוכל, דיינו את הביצה ותפוח אדמה והחיטה שאני רוצה עכשיו, וגם את העוף ואת הבשר שאני רוצה אחר כך, את שניהם אני אוכל עכשיו, אז אולי נאמר שזה בסדר באמת. יש בזה מחלוקת בפוסקים, יש פוסקים שאוסרים, אבל יש הרבה פוסקים שמתירים ומסתבר כמותם. מסתבר כדעת המתירים מכיוון שסוף סוף אני מעוניין בהכל, אני רק יש לי איזה עניין של סדר קדימה. מתי אני אומר שיש בורר בשתי מיני אוכלים? כשאחד אני רוצה, אחד אני לא רוצה. יש לי למשל פיצוחים בתוך צלחת, שקדים ובוטנים. אני לא רוצה שקדים, אני רוצה בוטנים. אסור להוציא את השקדים ולהשאיר את הבוטנים, כי אתה לא רוצה עכשיו את השקדים. אבל פה אני רוצה את העוף, את הבשר, את הביצה ואת התפוח אדמה, רק יש פה איזה עניין של סדר עדיפויות, או מחמת הצפיפות, או מחמת שהוא אוהב לאכול את העוף בסוף, או מחמת שהוא אוהב לאכול את הביצה בהתחלה, לא משנה מה העניין. אבל בעיקרון, אני מעוניין בהכל, ואני רוצה לאכול את הכל, אז לכן אין בזה דין בורר, ומותר להוציא כפי שהוא רוצה ומעוניין. מצוי מאוד בהרבה בתים שמפנים את השולחן ומקפלים את המפה. כשמקפלים את המפה, משאירים רק את הפסלת במפה, הצלחות המלוכלכות, הכוסות המלוכלכות, כל הדברים המלוכלכים, מקפלים את המפה, שמים בפח. והנה לפתע, אחרי שקיפלו את המפה, רואים ששכחו איזה מזלג בתוך המפה. רואים ששכחו מלחייה בתוך המפה. עכשיו, להוציא את המזלג ואת המלחייה, זה בורר. כיוון שעכשיו ברגע שגלגלת את המפה אחת פעמית, והמזלג המלוכלך נמצא בפנים, המלחייה נמצאת בפנים, או כל דבר אחר, ברגע זה, כשאתה בא להוציא את המלחייה, אתה אומנם מוציא אוכל מתוך פסולת, אבל אתה לא משתמש. אתה מוציא את הכפית, או את הכף, או את המזלג, או את הסכין מתוך הערימה של הפסולת, ואתה לא משתמש. זה דבר שאסור לעשות אותו בשבת. ולמה? מכיוון שאתה מוציא אוכל מתוך פסולת, ואתה לא משתמש לאלתר. אוכל מתוך פסולת מותר להוציא רק אם דעתך להשתמש לאלתר. אז מה עושים בכזה מצב? מה, נשאיר את המלחייה, נשאיר את הכף בתוך הפח? לא.
פותחים את המפה, מוציאים את המלחייה, משתמשים. לוקחים איזה עגבניה, נותנים קצת מלח על העגבניה, משתמשים, לאכול אלטה. מוציאים את הקף, שוטפים אותה, אוכלים עם זה גלידה, עוגה, משהו, סכין, חותכים איזה פרי, מזלג, אוכלים איזה משהו. להשתמש לאתר, אף על פי שאני בעצם לא מעוניין כעת בשימוש על זה, אבל כבר שאני בפועל משתמש, זה בסדר. אבל הוציא בלי להשתמש, זה לא בסדר. כנ"ל אם מצאו, שחררו איזה טבעת בתוך הפח, גם כן, תוציא אישה את הטבעת, תשטוף אותה, תשתמש בה באופן מיידי, ולא תשאיר אותה לאחר זמן, וזה מותר. ואין לחשוש כאן מדין איסור של מוקצה, שלכאורה אתה פותח את המפה שהכל מוקצה שם, מכיוון שהמפה כעת היא בסיס גם לדברי האיסור וגם לדברי היתר. שדבר היתר הוא יותר חשוב לי מדבר האסור, הטבעת והסכום והמלחייה, יותר חשוב מכל הפסולת, בסיס לאיסור ולהיתר, שהיתר יותר חשוב, הרי אין בזה דין פסולת, רק שישתדל, אין בזה דין מוקצה, רק שישתדל לא לגעת בידיים בדברים של המוקצה. עד כאן דברנו להיום, ואני מקווה שהדברים היו ברורים, טובים, ושנתאמץ כולנו לקחת את הדברים, ליישם אותם, כי בלי ללמוד הלכות שבת באמת, מובטח לאדם שהוא מחלל שבת כל שבת אם הוא לא לומד הלכות שבת. וזה מה שאנחנו משתדלים לעשות פה. כבר דיברנו על הלכות של הדלקת נרות, ודיברנו על הלכות של בורר, ואנחנו ממשיכים עוד בבורר, ועוד כמה נושאים דיברנו בתוכניות הראשונות, ובעזרת השם נשוב ונשתמע בתוכנית הבאה עם המשך הלכות בורר, ולבינתיים היו שלום, שבת שלום.